מה נשמע אנשים? כאן מאבן ספיר, השעה 5:30, צהריים. רציתי לשתף קצת על תמחור בלוח זמנים וכזה. היה פה סימון גדול באבן ספיר, אבל בכל זאת, תוך כדי עבודה עפו הרבה סימונים וזה, אז צריך לשחזר אותם. עכשיו לכאורה, כל סימון נוסף נוסיף כסף, לא? המצב לא כל כך כזה, בשלל סיבות. סיבה ראשונה ועיקרית, אתה אף פעם לא רוצה להיות הזה שמתויג בתור אחד שתמיד מבקש תוספת. אם בעל מקצוע מסוגר איתו על מחיר, ואז בסוף העבודה, מאיזושהי סיבה שלא תהיה, הוא יבקש תוספת, בין אם אני אביא לו אותה או לא, אני ארגיש רע עם זה. אני ארגיש שיש פה משהו לא טוב, משהו לא בריא, היית צריך לצפות את זה מראש, ואני לא אוהב את זה, ואני גם לא רוצה שככה יחשבו עליי. עכשיו פה, סימנתי הכל, הנקודות לא היו אמורות לעוף בפועל, אבל בתכנון הנקודות לא היו אמורות לעוף, אבל בפועל הם כן עפו. במחפרון, חפר תעלות, היו פה חיות, היה פה סוס שהסתובב בשטח, העיף סימונים. אז היה צריך לשחזר סימונים. עכשיו, מתוך כל 1,500, תכלס, שחזרנו משהו כמו 200 נקודות, אולי 5, אולי 300, יותר אתה חושב? הבעל הבית שלי, עד אפשר לקרוא לך בעל הבית? עד אומר שיותר. אבל לא משנה, בין אם... 355 נקודות, אוקיי? אל תעשו אותי ליתד. אבל זה לא העניין. הקטע הוא, זה לא המספר של היתדות שצריך להשלים. הקטע הוא שזה... זה מבאס. זה מבאס לסיים את העבודה, לדעת שאתה בחוץ, להגיד הדרן הלך, לעשות סיום, ואז לחזור להשלמות. זה באס, אבל צריך לעשות את זה, שהם לא יתקעו. תראו איזה יופי, יש שם מסוק מאחוריי, בשמיים. אז צריך לעשות את זה, הם צריכים את הסימונים האלה. אז לכאורה צריך לקבוע איזשהו מחיר על התוספת הזאת, על הימים שיהיו, על הימים שנוספו, או על היתדות שסימנתי מחדש. לא חשוב. בואו תסתכלו פה על המסוק הזה, נראה לי שהוא הולך לנחות בהדסה. מסוק צבאי, הבוקר ראינו שהוא לא נוחת על הגג של הדסה כמו המסוקים, אלא... איפה הוא? אני לא רואה אותו. הנה הוא. הוא מתקרב לחזית של הבניין, יורד גובה, כנראה שהוא משלשל מיטה, אלונקה, או שהוא לוקח משם, שהוא לא יודע. רואים אותו? זה העניין פה. בינתיים אנחנו כאן, עכשיו נגמרה הבטריה השנייה כבר, אז אנחנו חותכים הביתה. הם ביקשו בכל לשון של בקשה שנבוא גם מחר, כי הם חייבים לטוע עד ט"ו באב בשביל להרוויח שנה לספירה של של הכרם, של הגפנים, וכי לפועלים הערבים יש את יום מידם, עוד יומיים שלוש, לא יודע. לא מחר, מחרתיים, הם כבר לא באים לעבודה, אז הם פחדים להיתקע. אם אתם רואים את ההליקופטר מוריד גובה, ממש מגניב. הראות פה לא הכי טובה שבעולם, כבר נעלם, די נמוכים. אז הם באו עכשיו וממש ממש לחצו שמחר נגיע. אמרתי להם שאני אחזיר להם תשובה. אמרתי להם בעזרת השם, הם שניהם לא דתיים, אמרו, כל פעם הדוסים אומרים לנו בעזרת השם, זה אף פעם לא קורה. אתם ככה, זה דתיים אומרים בעזרת השם, לא מתכוונים שזה יקרה. סתם. אז אמרתי שאני אחזיר להם תשובה בערב. על פניו, החלק הכי מבאס בזה זה שזה עבודה שעשית כבר, ואתה חוזר עליה, ואתה רואה את היתדות שנפלו, וסיוט, אתה אומר, רבק, זה לא נגמר. אבל, זה ההבדל בין... בעלי עסקים שהולך להם לבין בעלי עסקים שלא ישרדו.
אם אתה לא אוהב את העבודה שלך ואתה מתבכיין ואתה לא מסתכל על העבודה בתור משהו שלילי ומכביד ולא כיף, כמה זמן אתה תשרוד בזה? אתה לא אוהב את זה, זה לא ילך לך טוב. אבל היום נסענו, עשינו טיול ג'יפים באמצע היום, עלינו להביא את עדות ואיבדנו את הדרך. ראיתי את המדריך טיולים שהיה לי בבית ספר היסודי, פגשתי אותו, היה מצחיק, לא, הוא לא מכיר אותי, אבל רק מכיר אותו כי הוא אגדה. מי שמכיר, מדריך ששואל למה האחרונים תמיד בסוף, שאלתי אותו מה נשמע, אז הוא אמר, תלוי באיזה אוזן מקשיבים. בדיחות לא מצחיקות, אבל לא משנה, מי שמכיר את הז'אנר. בכל אופן, אז אני לא אומר שהיום היה מבאס, היום היה הכי כיף שבעולם. עבדנו, סימנו היום, בטח מתפרנסים, מקבל על זה תשלום, על העבודה הנוספת הזאת בכל מקרה. לא יודע אם אני, לא יודע, אמרתי קודם שאני לא אגבה על זה. עכשיו אני אומר משהו אחר, רואים את הקרם? אבל על פניו לא יודע. הנה עכשיו אמרתי כבר דעה שלישית, לא חשוב. אז כן עובדים, כן נהנים, מטיילים, רואים את הרי ירושלים, נושמים אוויר הרים, פוגשים אנשים חדשים. פגשתי היום, סוף היום, באו לבקש בכל לשון של בקשה שנבוא גם מחר. הגיע לפה הבעלים של היקב. יקב מאוד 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 נחשב, אחד היקבים הכי טובים בארץ. אז הבעלים של היקב הגיע, שזה היה החלום שלי גם לפגוש אותו. אז בוא נגיד ככה, אם אני אגיע מחר, אז בהמשך אני ארגיש נוח ליצור איתו קשר לשיתוף פעולה, להושיב אותו לאיזה רעיון או לסגור איתו על איזה משהו שאפשר להיעזר בו או לעזור לו. קיצור, זהו. קיצור, זהו. זה אנחנו כאן. פה המסוק. הנה המסוק. רואים את הדסה ברקע? רואים את המסוק? כבר מתרומם. לא הולך להיעלם מהאופק. יאללה, עד כאן. תעיפה לי היד.